טוב, צהריים מבורכים. אם שומעים אותי בסדר, אז אני מקווה ש... סליחה על האיחור הקצר. אבל אני שמח להיות פה, בייחוד שאני שומע את זה כבר השנה השלישית, שנת הסיום, כי אני רואה אתכם בדרך כלל אחר כך ברעיונות העבודה לפעמים, ואני שומע ומאזין, ואני... בכלל, בכל 25 שנות קיומי בענף הפרסום, אני רואה את השוני הגדול הזה ואת היופי הזה שהיום יוצאות בנות בהחלט. אני זוכר את המשרד לפני 17-18 שנה לא ראינו כמעט, אולי משפחות דתיות לאומיות ראינו, אבל בעיקר ציבור חילוני שהוא בא, הוא זה שבא לעבוד איתנו. בשנים האחרונות יש מהפכה גדולה מאוד, בכל החמש שנים האחרונות אנחנו רואים לא מעט בנות דתיות, לא מעט גברים חרדים, שענף הפרסום בא אליהם לא רק מהאהבה או מהרצון, אלא גם מהחלק המקצועי, ואתם עושים את זה יפה שלוש שנים. ואני פה איתכם היום, כי אני מרגיש שאם היינו לפני 20 שנה במהפכה גדולה בעולם החרדי, בענף הפרסום, בענף התקשורת, אני חושב שאני רואה לנכון את המהפכה הבאה. והמהפכה הבאה היא מהפכה לא פחות חשובה, ואולי מהפכה שבאמת תיצור עולם יותר מדויק ויותר שונה, ומי שלא יודע אותו ולא יבין אותו, אז גם לא יבין את המרכיבות הסופית, איך בעצם נגיע לכל קהלי המטרה, שבאמת בעצם הציבור החרדי עובר את השינוי הגדול ביותר, אני חושב, בכל ימי שנותיו, מעולם של ששואף למיליון נפש, שאפשר לומר שפחות לדעת הנגידה, זה עניין של 15 שנה מהיום, ואז כולל הילדים מדובר על 40% כמעט ממדינת ישראל. זאת אומרת שלא יהיה עולם שיווקי, עולם בכלל מכירתי, בלי לראות ולהבין היטב היטב את המגזר החרדי. ושלהבין אותו היטב, התפקיד שלנו בעיקר זה לדעת איך להגיע אליו, ואיך להבין את הצרכים שלו, ואיך להבין את היכולות שלו. כמה מילים עליי, יגאל רווח, אנחנו בעלי קבוצת אפיקים, אני גם מנהל אותה בפועל עדיין יום יום. אנחנו מתעסקים בעולם מגזרי שהוא בשוק החרדי ובשוק הערבי, הרבה מאוד שנים. מיטב הלקוחות, ועשינו לא מעט עבודות בתוך המגזר הזה, ובהחלט אני פה קצת לספר לכם על המהפכה הבאה. אז אני רוצה להתחיל דווקא במקום אחר. לפני בערך כ-5-6 שנים פנו אליי מקרן אביחי ואמרו לי, יגאל, תספר לנו על דילמה מאוד קשה ומורכבת שאנחנו רואים אותה בעולם החרדי, היא עולם בכלל של ה... קראו לזה מחשב אז. מחשב, כן מחשב בבית, לא מחשב בבית. זה התחיל בזה שבעצם הציבור התחיל לצאת לעבוד, העולם משתנה, הדיגיטל מתחיל לקבל איזושהי שפה וצורך, ואיך העולם החרדי מתמודד איתה. כאשר כולנו יודעים, וכולנו חונכנו, ואם לא חונכנו, לפחות הורינו חונכו על כך, שבבית החרדי, בעצם העולם הזה ששמו בעצם דיגיטל, או שמו בכלל עולם של מסך בתוך הבית, זה היה בא להיראה או בא להימצא. לא היה שייך כזה דבר, והיה לזה מלחמת עולם, קראו לזה פעם הקופסה הזאת. הקופסה הזאת היא קופסה שלא הייתה מצויה בתוך בית. והנה באה קופסה חדשה, וקראו למחשב ושאלו את עצמם האנשים, האם המחשב הזה ראוי להיכנס לתוך הבתים או לא ראוי להיכנס לתוך הבתים? ובתוך הדילמה הזאת נמצאה מציאות שמצד אחד זה כבר נהיה סוג של דבר שיכולים לראות היום אברך כהל שיושב בכהל חזון איש ומתקתק לו על מחשב נייד בתוך הכהל, וליד זה מציאות של מודעות אוי ואבוי, המחשב זה איסור גמור. ואז באה קרן אביחי ביחד עם ערוץ 2 וליוו אותי במהלך שנה על החשיבה הזאת, ומשם יצא סרט שקוראים לזה דאט קום. הסרט הזה בעצם מלווה את ידידי, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, הבן של דוקטור רוטשילד, מיכה רוטשילד.
יושב צמח, שהוא היה מראשי האנשים שהובילו את המלחמה הגדולה בענף המחשבים, ואני כאיש חייתי בתוך הציבור, וראיתי מצויות, וראיתי סקרים, ואחד ליד השני פשוט אימתו אותנו. אני רוצה להראות לכם כ-10-15 דקות מהסרט, ולאחר מכן להראות לכם את המציאות כמו שהיא נראית היום, בדיוק, מדויק. אז אם אפשר רק שנוכל להראות את הסרט הזה, אני מאוד אשמח. רוטשילד, מונה על ידי גדולי התורה לשמור על הגטו החרדי מהשפעות זרות של העולם המודרני. הוא לקח על עצמו להילחם בחירוף נפש בסכנת המחשב. גם הוא כמו יגאל חלם להיות רב, אבל לא הצליח להתמיד בשגרת יומו המפרכת של תלמיד חכם. עד היום הוא משוכנע שעולמו של נער שסגור בישיבה 16 שעות ביום יכול להתערער בלחיצת כפתור קטנה. יש הרבה סוגי חמץ. בפסח לא רק שמכשירים את הכלים של הבית, צריך גם להכשיר את כל הבית. מוצאים את כל החמץ בבית. מחשב בבית זה בהחלט חמץ בבית. מחשב בבית, בייחוד לילדים, זה בהחלט ההפך מהחינוך שאנחנו מחפשים לתת לילדים. מחשב זה פתח לכל העולמות, וכולם יודעים מה זה היום, האינטרנט או המחשב עצמו. בחיידר רגיל היום ילדים שיש להם מחשב בבית או שמשחקים משחקי מחשב, אין להם מקום בבית ספר, אין להם מקום בחיידר. רבותיי, מחשב לבית לא נכנס. פסח כשר ושמח, להתראות. יגאל מחפש עכשיו את היעד העסקי הבא למשרד הפרסום שלו. שעשינו סגמנטים, שעשינו לאינטרנט. אבל בלי אתרים, כניסות וכל הדברים האלה, אין לי עצור. בלי יש אבל אתרים כניסות. איך אני יכול לקבל עכשיו כאילו איפה יש לי כמה אנשים נמצאים בחדרי חרדים כאילו? למרות ההתנגדות הנחרצת של הרבנים, מתפתחים באינטרנט פורומים של גולשים חרדיים. בשוק הכללי חלק גדול מתקציבי הפרסום עברו לאינטרנט. לעומת זאת, הפורומים החרדיים עדיין נקיים מפרסומות. האם אנחנו מסוגלים אחר בבוקר לבוא ולהתחיל להזיז את הקמפיינים בעולם של הציבור הדתי-לאומי באינטרנט ולהתחיל לעבוד איתם גם בתוך החרדים? את מרגישה את הבשלות כבר? לגמרי. זה דבר שאי אפשר להתעלם ממנו. אם היה תקופה שניסו להתעלם מזה ולהגיד, זה רק חריגים ורק אלה ורק אלה. היום אתה פותח את האתר, יש שם אנשים שלא מדברים אפילו עברית, הם מדברים יידיש. אתה מדבר על, על, על מגזרים שיכול להיות שאפילו לעיתונות הכתובה כמעט לא מגיעים. לעיתונות הכתובה הם כמעט לא מגיעים, אפילו לא היה תד ועמודיע, ובאינטרנט נמצאים, הם כותבים ביידיש. יש פורומים ביידיש? יש פורומים ביידיש. הנה, בחורי ישיבת בלס פרצו לבית הכנסת סאטמר בירושלים. יש לך 15,497 צפיות ו-338 תגובות. זאת אומרת, יש מנהיגת מרץ לשעבר, שולמית אלוני, הושפזה במצב קשה. 6,363 צפיות. כן. יש פה דיונים על משמרת הצניעות. יש פה וידוי של איש משמרת הצניעות. אנשים בעילום שם, נכנסים, מספרים, כותבים. ופה בעצם זו המדיה היחידה שהיא המדיה הכי, הכי, הכי אמיתית. זאת אומרת, בן אדם יכול להיכנס לפה, לפתוח ניק, אף אחד לא יודע מי הוא, ולהגיד באמת את מה שיושב לו בתוך הבטן. לכן אנשים לוקחים את זה כל כך חזק, כל כך, כל כך אמוציונלי, זה בעצם המקום היחיד שאתה יכול להיות אתה. יגאל מחליט שהקרקע בשלה כדי לעשות צעד ראשון בדרך לאינטרנט חרדי גלוי וחוקי. הוא פונה אל המנהלים של ספקית האינטרנט בזק בינלאומי, מזמין אותם להיכרות ראשונה עם השטח, סיור במאה שערים. מבקש אותם ללבוש לאירוע את מיטב בגדיהם הצנועים. אתה רע, אנחנו הולכים פה. חשוב לו שהם ידעו בפני מה הם עומדים כשהם מנסים למכור אינטרנט לחרדים. זה הלוקיישן הכי יקר במדינת ישראל. 3,000, 4,000, 5,000, 6,000 דולר למטר, אנשים שם פה. אמיתי. מה, הרחוב הזה? כן, הכי קטעים האלה, כל אזור זה. אחד האזורים הכי יקרים בארץ. איך זה?
מה, בגלל הטראפיק? בגלל הכמות? מוכרים בחנות, כאילו ספר תורה בחנות? זה רק כיסוי של ספר תורה. כן. הכיסוי, הכיסוי. לא, לא בפנים, לא... מה, בן אדם בא גונה בשביל? כיסוי? מגניב. אוי, זה מגניב. תקשיב, אין הורדות. אין הורדות פיראטיות, אין אינטרנט. הכל דיסקי. יש לך מצחק פוקס, ישוע, שוע, יש לך מדרגות. כל האלטרנטיביות. כל האלטרנטיביות. לא יודע אם ששמת לב, בעבר בצד זה, בלילות חול המועד, סגן, תקרא מה כתוב פה. בליל חול המועד, פה זה נשים, פה זה גברים. פה בצד הזה עוברים נשים, בצד הזה עוברים גברים, חד משמעי. שלא יהיה את הרובד, כן. זה המקום? יגאל מביא את אנשי האינטרנט אל ארכיון הפשקבילים. מודעות הרחוב של החרדים. אפשר לזרור את הדלת כבר? כולם בפנים? כן. כאן מרוכז החומר החתרני של הקנאים ביותר במאה שערים. הפשקבילים נתלים באופן אנונימי, ולכן הם כלי ביטוי בלתי מצונזר, סוג של טוקבק חרדי. חשוב לו שאנשי בזק בינלאומי ילמדו מקרוב את דרכי הפעולה של מיכה ואנשיו. הוא מרגיז אותה, הוא אוסף הכל, בטח אם הוא פשקבילים שהוציאו עליי יש לו. אתה יכול להתחיל להסביר לנו בעצם קצת את כל האוסף שיש לך כאן? אני לא יודע מה יש לי, אבל... אותנו מעניין דווקא תחום התקשורת. כל תחום התקשורת, כל תחום הסלולרי, האינטרנט, המחשבים, כל מה שיש לך שם בתחום הזה. זה המחשב, תקליטורים ואינטרנט. רבים חללים יפילו מטובי המשפחות ומזאת החינוך. איפה יוסלה? כאילו בעצם הם רוצים להראות מה התהליך שעובר ילד שמסתכל במחשב. זה מיכה רוטשילד. מי שעמד מאחורי זה מיכה רוטשילד. ובואי מרין. הוא נלחם נגדנו בזמנו. כן, הנה. נגדכם? בהתחלה הוא, הכיפה שלו עומדת כאן. עם הזמן הוא מזיז את הכיפה שלו לפה פתאום. אחרי זה כבר הוא נהיה עם השערות ככה כמו איזה פנקיסט. וכבר פה כבר בכלל נגמר לו לחלוטין, ופה הוא כבר נהפך להיות איזה דרכון כבר כאילו, הוא כבר לא ממש שונה לחלוטין מהמשפחה החרדית שבה הוא גדל בעצם. פעם אחד היה ילד, הוא כבר לא ילד בעצם. זה היה קמפיין שהסעיר את המגזר החרדי, באמת פרשה... מה קוראים לבן אדם פרטי לצאת ולהשקיע זמן ומרץ, ואולי גם כסף, להילחם בתופעה כזאת, לבן אדם פרטי. מאות אלפי שקלים במהלך הזה. מאות אלפי שקלים במהלך, הם חשבו שעוד אפשר לעצור את המחשב. עם הזמן הבינו שזו גזירה שאין הציבור יכול לעמוד בה, לכן היום קצת קשה להילחם במחשב ולא יחזיקו מחשב. אבל את זה עשו במחשב. כן. זה היה בעצם אחת התגובות באתרי האינטרנט לקמפיין הזה. מה שאמרת רגע. זה לא פתיחה, זה לא פרסומת, זה מציאות. אבל אתם בחיים לא תבינו את זה, בגלל שאתם חיים בצורה אחרת. בוקר טוב. בוקר טוב. התפקיד של מיכה הוא להיות שומר החומות. הוא רוצה בכל ליבו לשמר את אורח החיים החרדי כנגד שינויי הזמן. זה המטבח המפואר שלי. פה יושבים ואוכלים זוג הורים ותשע ילדים. באושר. זה חדר הורים. את תצלם את הבלגן בבקשה. זה חדר בנות, סגור. פה זה החדר המוגורים, יש כאלה שקוראים לזה הסלון. יש לזה שלושה שמות, גם חדר של סבת, וזה השם העיקרי. גם הסלון, כי פה חיה משפחה עם הספרים. וחדר הבנים, בלילה יושנים פה הבנים, בלילה זה נפח לחדר בנים. ויושנים פה שלושה בנים. איך זה מרגיש שנכנסים הביתה עם הצלמה? אין בעיה. לא מתבייש בבית שלי. אשתך לא מוכנה שמצלם אותה משום מה. אשתי לא יודעת מה זה מצלמה ולא תסכים בשום אופן. ואני שמח שהיא ככה, אני לא רוצה לשנות אותה. למה? מה זה לא יודעת מה זה מצלמה? את כושי יודעת מה זה טלוויזיה. אתה יודעת שיש בחילונים דבר כזה.
להצטלם ולהתפרסם. איפה היא? שמיים וארץ. חוץ מהנושא של הצניעות והדברים האלה. לא מבינה איך אני עושה את זה. מה בא להתפרסם? אישה פשוטה, צנועה, רוצה את הילדים, את החינוך הילדים, היא לא מכירה, לא רוצה להכיר את העולם הגדול. אין איזה סקרנות? היא מיוחדת בזה שאין לה. ממש ממש לא. תכונה טובה שאני אצלנו? נהדרת, מה זה? הכי טובה. למרות שמיכה מאמין בשמירה הרמטית על חומות הגטו, הוא הכניס אותי אל ביתו ברצון. לעומת זאת, יגאל הציע שנעלה לגג של המשרד. דווקא הוא, שקרוב כל כך אל העולם החילוני, העדיף שביתו ובני משפחתו יישארו מחוץ לתחום. עם 10 ילדים בבית. גדלנו להורים חרדים, זאת אומרת, במהות, בהתנהגות שלהם. בית שכל הזמן נגע בנקודה שקוראים לה עירת שמיים. זאת אומרת, לא היה, זאת אומרת, החינוך היה מאוד מאוד חד, מאוד, מאוד אפילו אפשר לומר נוקשה בנושא הזה שקראו לו עירת שמיים. זאת אומרת, לא היה שום, זה בית בלי ויתורים היה, זאת אומרת, מבחינת לא היה מושג כזה שיהיה ויתור על משהו. אני גדלתי במשפחה של 17 ילדים. שולחן שבת אצלנו, היה שולחן שבת, ש17 ילדים יושבים ולומדים, יושבים ואוכלים, וכל אחד יושב במקומו, אבא שלי ממשפחה משוויץ, קוראים לזה היקס. שולחן מסודר, וכל אחד בתורו צריך להגיד את הדבר תורה, את הדבר על הפרשת שבוע. כך קודלים, ככה נהנים, לא ראיתי בזה אף פעם משהו חריג, משהו מיוחד. כשיצאנו החוצה והיינו כמו 17 ילדים בתוך המשפחה, ככה הרגשנו, ככה זה העולם הרגיל. האופי שלי היה אופי מאוד סקרני, מאוד מאוד סקרן, תמיד צריך לדעת, מרים נייר מהרצפה, צריך לקרוא מה כתוב בו. כאילו מאוד מאוד סקרן לחיים, להבין את החיים, לגלות מה יש פה, מה אין פה. כל הזמן הרצון הזה של הגילוי בעצם, והוא נחסם, הוא נחסם לחלוטין. חייתי כמו ילד רגיל, עם, עם, עם חינוך שמור, איך אומרים, בתוך החומות של הגטו של בני ברק, ולא נותנים לי להסתכל החוצה, וטוב שלא נותנים לי, ובכל זאת אני מציץ החוצה. כאילו, מאוד רציתי לנסוע באוטובוס לכל בשלום. כן, משהו מאוד קליל, אבל לבד רציתי לעשות את זה. וכשנסעתי כבר, כאילו, מה שקמתי בבוקר אחד, והלכתי לראות את כל בו שלום, כי לא ראיתי את כל בו שלום. כאילו, חציתי את גבולות בני ברק ויצאתי לגבולות תל אביב. זה היה מאוד נוקשה, ההתנהלות והתקיפות מול המעשה הזה בעצם. אתה ראית שבעצם היה פחד. זאת אומרת, התנהגו בפחד, מה שהם רצו לעשות, זה בעצם להסתיר את העולם בפניך ולחיות רק בתוך חממה שקוראים לעולם חרדי. אין דבר אחר, אין בלתו. יגאל מאמין שחרדים שסקרנים לעולם כמוהו יוכלו להתמודד עם פיתויי העולם החילוני אם החברה החרדית תטיל פחות מגבלות. לכן, אינטרנט חרדי הוא הרבה יותר מיוזמה עסקית בשבילו. הוא הולך אל ביתו של הרב לנג, נציג של הרבנים לענייני תקשורת. הוא מקווה שלא ירחק היום והחותמת כשר בהשגחת הבדץ תופיע על מיזם האינטרנט שלו. אנחנו כבר בערך שנה שלמה עוברים תהליך של ללמוד את כל תחום האינטרנט, את כל תחום האינטרנט והמחשבים במזרח החרדי. אני גם יודע בצורה ברורה, לא חצי עניינית אלא ברורה, שמדובר פה בכמויות עוצמתיות של המזרח החרדי כבר שנמצא בתוך התחום של האינטרנט. בסוף אני יושב עם חברות שמייצגות גם גופי תקשורת. ושואלים אותי שאלה, מה התחזית שלך? אני שואל אותך, מה התחזית? אני בסוף, חשוב לי התחזית לשלוש שנים הקרובות. לא הייתי הולכת לך יותר רחוק, אבל תניח תחזית לשלוש שנים הקרובות, איפה נראה לך שהנושא הזה נמצא? כשאתה אומר על דבר שהוא בא בחשבון להיכנס לבית החרדי, וחס וחלילה הייתה פה זליגה אחת, ועל אותה זליגה יאמרו, הרב אלישיב או הרב עובדי יוסף הכשיר אותה. זאת אחריות ציבורית. אני באחד מהפעמים שהיינו פגישות של גדולי ישראל בשאלה, אני הצלתי את השאלה לשולחן. בשביל מה אני בכלל לפתוח את התיבת פנדורה הזאת? שכל אחד שצריך אינטרנט שיקנה, ושיקח אחריות, הוא גדול, אני צריך לפתור לו את הבעיות שיש לו עם
בעיות השליליות שמונח באינטרנט? אבל זאת אומרת, לא יהיה מצב שאני יכול לבוא ולהגיד, אני מחזיק אינטרנט כשר שמקובל על הרבנים. אני לא, לא יכול לומר את הדבר שלא יקום. אלא אנשים צריכים להפנים שהתחום התקשורת הוא היום מרכיב מאוד הכרחי בכל בית, יהודי ככללי או יהודי חרדי. היהודי החרדי צריך להיזהר במשנה זהירות, שלא יהווה לו, כמו שאמרנו, חור בספינה, איזה פגיעה בחממה שלו. אבל אנחנו ודאי שנרגיש שהשגנו את המטרה יותר ויותר עם יותר ויותר מוצרי תקשורת שנוכל להביא עליהם. חבר'ה, זה דבר שאפשר להשתמש בו, תשתמשו, זה מקבל את החותם שלנו. אז למה בעצם הרבנים רואים באינטרנט כזה דבר נורא? האינטרנט הוא דבר נוראי, קודם כל מסיבה אחת פשוטה. בוא לא נשכח, טלוויזיה לא קיימת במגזר החרדי. הבינו את זה לפני 50 שנה. זאת אומרת, זה לא איזושהי תובנה חדשה שנפלה על העולם. מה שכל כך החרדים נלחמו עליו, כל כך נלחמו שלא ייכנס, על אותו, הגדירו את זה בפשקווילים בזמנו, אותה קופסה, אותה קופסה לא נכנסה, באה קופסה חדשה. ובמעטפת של פרנסה, של צורך, של משחקים, של חוכמה, של אנציקלופדיה, של מידע, פתאום אותה מעטפת, יש בה הכל. אז בעצם זה לא איזושהי סכנה חדשה שאותה גילו. גילו אותה כבר לפני 50 שנה. רק מה שקרה, במקרה היא נכנסה הביתה ובכביש מעקף. עכשיו צריך לדעת איך מתמודדים עם זה. אז אני שואל אותך, אני לא יכול להיות גאה אם אני אביא אינטרנט כשר? בטח. חינוך זה דבר מורכב. כשמחנכים ילד לא לרצות משהו, תיזהרו, שם המסוכן, זה מושך אותו הרבה יותר. יש תמיד חוכמה בחינוך, לא להגיד לו לא כדי שלא ירצה לעשות את זה. לא לבנות אצלו את הניגודים. אני השקעתי הרבה כוחות במלחמה של הציבור, בהגנה של הציבור החרדי על הנושא של האינטרנט. ופעם הייתי מדבר על זה בבית. הייתי מורה רבנים, מדבר עם רבנים, הרבה יודע, האינטרנט הולך להיות הסכנה הבאה, בוא נטפל בזה היום. אז יום אחד הבן שלי בא אליי ואומר לי, אבא, תקנה לי אינטרנט. אני שואל אותו, מה זה אינטרנט? אינטרנט, הוא אומר לי, כאילו שהוא מבין. הוא לא ידע מה זה אינטרנט, הוא שמע אותי מדבר בטלפון, הוא אומר, רצה, תקנה לי אינטרנט. אז למדתי, בבית אני לא צריך לדבר מזה, למה שידע שיש אינטרנט וזה מושך וצריך להיזהר מזה? מאז נזהרתי לא לדבר בבית מהדברים כאלה. והוא עשה את זה בצחוק, אבל אני נבלתי, אני ממש נבלתי. ואז אמרתי, בוא נגביה עוד קצת את החומה. צריך להגביה את החומה, כמו שאתה אומר. איך אתה עם הילדים בבית לגבי האינטרנט? מה המדינות? אין מחשב בבית. אתה לא יודע את זה? בבית אין מחשב. לא מגיע לילדים שלך להיות סקרנים כמוך? אז האמת כאילו שבגדול זה מי שיותר הוביל את זה לתוך הבית זה אשתי. זאת אומרת, אני לא בטוח שאני הייתי עומד בזה בתהליך זה. אבל בבית אין מחשב, וכאילו... כשהם רוצים מאוד להיות סקרנים, הם באים לפה. אתה דואג שהם מראים אותם? בתור אחד שגידל אותם בפתיחות, אז אני משתדל לא לדאוג. אבל בהחלט אני... הייתי שמח לדעת מה הם עשו בתוכו. זאת אומרת, להבין מה הם עשו אני אשמח, אבל בתור אדם שהתפיסת עולם שלו, שגם את ילדיו היה מוכן לגדל בפתיחות מאשר בסגירות הזאת, אני חושב ש... כן. אני סומך עליהם. משהו באידיאולוגיה הנוקשה של מיכה מתחיל להיסדק. למרות הפוסטרים שתלה ברחובות, כמעט חצי מהאוכלוסייה החרדית משתמשת באופן קבוע במחשב. הציבור החרדי כבר נמצא עמוק בתוך הדבר האמיתי. אפילו שומר החומות מבין שהוא חייב להתאים את עצמו לשינוי הזמן. הוא עדיין מתנגד נחצות לאינטרנט, אבל מבין שאם לא יתחיל להכיר לפחות במציאות המחשב, החברה החרדית תשאיר אותו מאחור. הוא מחליט לצאת במיזם טכנולוגי משלו. המחשב הוא מחשב רגיל לכל דבר, אין עליו שום מגבלה, לא חומרה, לא תוכנה, כל תוכנה יכולה לרוץ עליו, ללא יוצא מן הכלל מלבד מה שהגבלנו,
וכמובן משהו הותקן מלכתחילה. יש כאן מדבקה מתפרקת, מדבקת ויניל מתפרקת, לחץ הכי קטן על המדבקה הזאת יפרק את המדבקה, מדבקה עם ברקוד, עם קוד אישי לכל מחשב. מיכה פונה לחברת מחשבים חרדית, במטרה לייצר מחשב שיהיה הכי בטוח ומוגן שאפשר. המערכת סגורה לחלוטין לאינטרנט ללא יוצא מן הכלל. כל פורט, כל צורה, אין שום אפשרות גלישה באינטרנט, לעומת זאת מייל הוא מקבל חופשי. זאת אומרת, ואפשר לחסום את זה אם רוצים. אפשר לא להתקין, אפשר גם להכניס חסימה במערכת עצמה, שלא תאפשר גם את הכניסה של מיילים. גם הנושא של הסרטים והמשחקים. בואו ניקח דוגמה. בואו ניקח סרט, למשל, שנמצא פה. אין אפשרות לפתוח כבר את זה. לא יכול לפתוח אותו, לא משנה איזה תוכנה, כי זה נעול ברמת התוכנה, איך שהוא מכיר אותה. בואו נסתכל שנייה אחת על כל הרעיונות. כעת, גם לאיגל וגם למיכה, יש יוזמות טכנולוגיות משלהם. ובעוד שמיכה מציע את המינימום, מחשב נטול אינטרנט, יגאל משתמש בכל האמצעים והידע שלו כדי למכור אינטרנט לכמה שיותר חרדים. הוא יודע שכדי להצליח, הוא צריך למכור את השילוב הבלתי אפשרי כמעט בין אינטרנט לתואר וניקיון. יש פה דברים, חלק הם טובים, ואני כבר אומרת לכם, זה לא יכנס את העיתונות החרדית. הדבר האחרון שהרבנים ירצו, או אנשי חינוך, או אנחנו, שילדים שלא יודעים מה זה אינטרנט, יבינו שבאינטרנט יש דברים שאסור לראות. מה זה שמירת העיניים? שמירת עיניים? כן. זאת הסקיצה, זאת אומרת, רואים פה ממש צילום בתקריב של עין, ובתוך האישון, אם מסתכלים טוב, רואים את הכרוכית. לא, אתה שטרודי למה אני הבנתי, מה זה אומר שמירת עיניים? שמירת עיניים, וויטל תסביר לך, אל תסתכל על מראות אסורים, אל תסתכל על דברים לא צנועים. לכן למשל יש כאלה אנשים שהולכים ברחוב, אז העיניים שלהם תמיד יהיו למטה. אתה מקפיד שהעיניים שלך יישארו טהורות, וכל מה שאתה תראה היא רק טהור וקדוש. בקטע של האינטרנט זה מאוד מאוד ברור, כי לא לגלוש למקומות שאתה לא אמור להיות שם. המחשב המוגן, משהו כזה. הגנה למחשב. תרים את זה למעלה. תרים את המודעה למעלה. למטה. תוכל להגדיל את זה במקסימום האפשרי. ותשים בזה אפילו מסגרת, תבליט את זה קצת. מחשבים קונים רק בדיעבד. אנחנו קראנו לחברת מחשבים הזאת, יש פה פטנט ייחודי מאוד, מחשבים בדיעבד. יש לכתחילה ויש בדיעבד. יש פה איזה גימיק פרסומי. אני לא רוצה רק לפרסם שתקנה את המוצר שלי, אני גם רוצה לתת לבן אדם הזה להבין, רבותיי, אל תחשף למחשב יותר מדי. המחשב הוא דבר מסוכן. אז במקום לרוב להסביר, רבותיי, למה זה מסוכן, אני אומר, בואו תקנו את הבדיעבד, כדי שיבינו, המחשב זה בדיעבד, זה נכנס לראש הרבה יותר עמוק. זה הרעיון שעומד מאחורי הדברים. זאת אומרת, חוץ מניסיון השיווק של המוצר שלי, יש פה גם ניסיון שיווק של השלילה של המחשב. כשאתה כל כך עסוק הרבה בלהגן על, נגיד, על הצעירים, ואם היית קצת יותר משחרר, אולי העוצמות של כל הדברים היו הרבה יותר קטנות. אתה אומר דבר מאוד נכון, ודאי שהיצר של צדיק הוא הרבה הרבה יותר גדול מהיצר של רשע. הצדיק עוצר את עצמו, אז היצר שלו בדרגה מאוד גבוהה, ושם זה חם, בגלל שהוא שם נמצא. הרשע כבר מכיר את הכל, זה כבר לא יצר בשבילו, אצלו היצר זה דבר הרבה יותר עמוק. כמה שיותר תפתח, היצר הולך וקטן. אבל אני בכל זאת רוצה להישאר שם, ושיהיה לי את היצר הגדול והמתוח, בכל זאת לא להיקשר בשום דבר. זה נכון מה שאתה אומר, ודאי שכמה שאני יותר נפתח, היצר, אני מצד אחד נרגע יותר, אבל אני נמצא בתוך התאומה, אני קורא לזה נמצא בתוך התאומה. שימו לב, מדהים כאילו, שינוי עוצמתי כאילו, מהפכה, המפרסמים החרדיים חדרו לאינטרנט, מתקציבים היום מאינטרנט. זאת אומרת, יש פה משהו, רואים פה את טמבור, רואים פה את סלקום, את פלאפון, את בזק, קופות חולים, אלעל, בנקים, בנקים פנימיים. אגודת ישראל פרסמה יהדות התורה למגזר החרדי שלה דרך האינטרנט. שאף פרסמה למגזר החרדי שלה דרך האינטרנט. מהפכה כאילו היינו. מהפכה שקרתה בעצם בלי הכשר למעשה. בסוף עוד לא הגענו לפנצ'ה של הכשר. אנחנו רואים פה התקדמות בעיניי בשלושה חודשים הראשונים, האחרונים. אני חושב שהיית פה אצלי לפני, שהיית אצלי פעם הקודמת, לא ראינו אפילו פרסום אחד נראה לי. איך זה קשור ליגאל הסקרן? זה המידע, כאילו, לא יעזור כלום, נו. כאילו, ולכן אמרתי, זה בנוי מעולם של חדשנות וטכנולוגיה, אבל גם בנוי מעולם של מידע. ברור שהסקרנות שלי כאילו מתחברת את הדבר הזה. לקחתי על מוצר שמייצר סקרנות, מייצר אופי שלו, זה תשובה לסקרנות ולדעת, ולהביא אותו בעולמות ממעטפת חדשה, ולתת הכשר לסקרנות. כמה יפה.
יגאל זקוק עדיין להכרה הרשמית של הרבנים בפרויקט שלו. אחרי עבודה ארוכה ומורכבת שלו מאחורי הקלעים, מתפרסמת מודעה בעיתונות החרדית שנותנת סוף סוף תקווה להשלמת היוזמה שלו. היום הוא יום היסטורי עבורו. זה בעצם, פה בעצם, הנה ההיסטוריה כמו שהיא נראית בכתובים, זה לא איזשהו דברים בעל פה או דיונים בחדרי חדרים לגבי הדבר הזה. יש פה הודעה בשם ועדת הרבנים לענייני תקשורת, אגב, ביסודם שגדולי ישראל שליטה ובהכוונתם. אחרי שנים שבהם אסור היה להזכיר בעיתון חרדי את המילים אינטרנט או מייל, הרבנים הודיעו באופן רשמי מעל דפי העיתונות שהם יסכימו לשקול פתרונות לבעיית האינטרנט. הנה, מערכות תקשורת מחשבים, דואר אלקטרוני, אינטרנט לצורך ביצוע פעולות שונות, העברת מידע וכדומה, ועקב כך התרבו הפנויות מהזקוקים בכך להשתמש במערכות אלו לצורכי פרנסתם. במודעה שהכריזה ועדת הרבנים, היא בעצם באה ואמרה, אנחנו מדברים על אינטרנט. היא אמרה את זה. שלום לך, בוקר טוב, לאורטל. בבקשה. תודה, תודה. איפה זה? איפה זה? קומה שלישית. תודה. אורטל, איפה יושבת? עכשיו מה שנותר למיכה הוא למזער את הנזקים ביוזמות האחרות של האינטרנט החרדי. לשם כך הוא מוכן אפילו להתעמת עם אלו שמנסים למכור אינטרנט לחרדים. אני מיכה רוטשילד, שליח של רבנים בהרבה דברים ציבוריים, ושמחתי גם להיכנס לנושא הזה, אפילו שבטכנולוגיה אני לא הכי חזק, אבל להבין מה הציבור צריך, אני נשלחתי ואני חושב שאני יכול לייצג. קודם כל רוצה להבין, האם אתה מסכים לתפיסה שבאה ואומרת, אנחנו, אין ברירה, צריך לייצר פתרון של אינטרנט למגזר החרדי. אני מסכים, ודאי שכן, אני מסכים, קודם כל, אם אתה רוצה שאני אלך בכם ולא, אני מסכים, אני רק אסביר את זה עוד טיפה. הנושא של אינטרנט הציבור החרדי, אני אסביר לכם את הדילמה האמיתית. הנושא של בן אדם שנכנס לאינטרנט, ויש כאלה שצריכים להיכנס לאינטרנט. יש אנשים שנוסעים לתל אביב, לא נמצאים בתוך המסגרת החרדית ועובדים כל יום בתל אביב. בן אדם יודע, אני יוצא עכשיו מבני ברק, נוסע לתל אביב, אז הוא יודע, אני נמצא בתל אביב. אני יוצא מהמסגרת החרדית, אני כרגע צריך להיכנס לאינטרנט. אבל הוא כל הזמן יודע, רבותיי, אתה לא נמצא במסגרת איפה שאתה צריך להיות. אז יש כאלה שאומרים, רבותיי, אל תעשו אינטרנט חרדי. בן אדם שצריך את האינטרנט ידע שהוא נסע לתל אביב, נסע לניו יורק, הוא ישמור על עצמו, בן אדם יודע לשמור על עצמו, ואחרי זה הוא יחזור. לא יהיה פה כמות של מנויים. תמיד אפשר להיות סגור, אפשר היה שלא יהיה את עיתון המודיע לו, נכון? ואז לא היו עיתונות, היינו מסתפקים מפה לאוזן. אבל בקטע העסקי, הכי כלכלי היה לא לעשות כלום, אתה יודע למה? כי יש את החיים שעושים את עצמם. לא, כי קונים כבר אינטרנט, המגזר החרדי כבר קונה אינטרנט. אני יכולה לקבל את הקהל החרדי, אני יכולה לקבל את הלקוחות האלה באינטרנט רגיל. החלופה של אינטרנט רגיל חיה, קיימת ובועטת, ודווקא בגלל זה ועדת הרבנים הגיעה אלינו. כי היא יודעת שמוכרים אינטרנט. והסיבה שאנחנו רוצים למכור אינטרנט שמתאים, ומי שרוצה לקנות אינטרנט רגיל, אני לא שואלת אותו, שלום, איזה מגזר אתה? אני אומרת לו, שלום, רוצה לקנות אינטרנט, כן. אבל אם יהיה לנו אינטרנט אפור, במיוחד לצרכים האלה, יהיה מוקד מיוחד, עם מספר טלפון מיוחד, ומי שבוחר לחייג אליו, יקבל את הפתרון הזה. זה בדיוק הנקודה. מה עם זיהו הרבנים? הם זיהו היום שאם פעם המציאו עיתון, אם פעם המציאו בית יעקב, היום הם חייבים להוציא פתרון לטכנולוגיה. אם אנחנו לא נהיה שם, אנחנו בבעיה. ממה זה נובע? תאמין לי, זה נובע מזעקה חזקה מאוד. זאת זעקה שמגיעה ממאות אלפי אנשים. מה לעשות? המגזר החרדי שואף למיליון נפש. אם 30% המגזר החרדי מסתובב סביב האינטרנט הלא כשר, אנחנו בברוך. אין מה לעשות. חולק על זה. הרב מיכה, אתה הוצאת על קמפיין נגד מחשבים, יאמר לי שפחו מאות, לא יודע כמה זה, מאות אלפי שקלים כנראה יסובבו לך בסיפור הזה בזמנו, קמפיין בעיניי מבריק שעשית אותו, בתכלס לא ניצחנו את המהלך. ועדת הרבנים בוחנת בימים האלו פתרון אינטרנט לתוך המגזר החרדי פנימה, במילים מאוד מאוד פשוטות. אז אני חושב ש... אנחנו לא הולכים להיות בת יענה. ישבתי כבר בפורומים גדולים שדיברו על הנושא הזה ואמרו, האינטרנט, הפלאפונים, הדור השלישי,
העיתונות, הרחוב הפרוץ, הלבוש המינימלי, וכו' וכו'. ואני דווקא הייתי תמיד גם אז בין האופטימיים. היו כאלה רבנים שאמרו, אוי ואי, מה נעשה? בואו נתפלל שמה שיהיה חבוא. מתפללים שמה שיהיה חבוא, אבל כאילו, זה הפתרון היחידי. ותמיד, היו שאלה שאמרו, ואני אמרתי גם תמיד, השם מביא ניסיון, וזה ניסיונות. זה ממש ניסיונות של הציבור החרדי, של הציבור שמנסה לשמור תורה כמו שצריך. אין ניסיון שהשם מביא שלא קל להתגבר עליו. בואו נבנה את הצורה איך מתגברים על הניסיונות האלה. השם לא יביא לנו, האלוקים לא יביא לנו ניסיון שלא יכולים להתגבר עליו בקלות. סליחה שקיצלנו את הסרט. שוב אני אומר, מי שירצה יראה את הסרט, אני רוצה לעבור לעיקר. מצגת שלי. איפה היא נמצאת? אני לא חסמתי אותה בפנים, מישהו פה שם אותה. נראה לי את זה. כן, כן, ה-PDF. מצוין. מההתחלה, אבל אם אפשר. אני כבר אזיז לבד. כן. תודה. טוב. היה לי ידיד, עדיין ידיד, שמו אמנון נויבך, הוא היה בזונו מנערי פרץ, יושב ראש קרן לשלום, בבלבטים של איתו משפחה. בזמנו הוא גם היה, היה לו גם בעלות במקן. ותמיד היה לנו ויכוח. האם הציבור החרדי, הסיפור פה הוא אילוף, או הסיפור פה הוא חינוך? אני חושב שהדילמה הזאת באה לידי ביטוי היום יותר מכל דבר אחר מה שראינו בסרט. היה לנו פעם אחד, לא פעם ולא פעמיים, כשהציבור היה קטן, והעולם של הדיגיטל לא היה קיים, היה מקום לאילוף. כולנו גדלנו בבית שאמא אומרת, רק זה תעשו. המורה אומר, רק זה, ושום דבר אחר, ואין הסברים. ולעומת זה, מה שקרה פה בשנים האחרונות, קרה פה מציאות שהייתה יותר חזקה מאיתנו. יותר חזקה. אני לא אומר שאי אפשר להיות חזקים. אני לא אומר שאי אפשר לא לעמוד בניסיונות. אבל אני אומר דבר אחד. כשכבר המציאות הזאת היא קרתה והיא באה לעולם, התובנות היו והתשובות לכך הן באות בעצם דרך החינוך. אבל אני חושב שזה הסיפור בגדול, ככה. כמו שהוא נראה. ומי שמכיר קצת את הדמות שקוראו לה מיכה רוטשילד, באמת שוב אני חוזר שיהיה בריא. הדמות הזאת היא, כמו שאתם רואים בסרט, עברה תהליך עם מציאות, ובסוף הבינה בצורתה שאין ברירה אלא להתחיל להתעסק עם החינוך. אני רוצה להראות לכם במבט של, אם אתם זוכרים, שאלתי את הרב לנג, שהוא יושב ראש ועדת התקשורת, הוא בעצם חתום על המילה קשר כשר, טלפון כשר. כל מי שמכיר את הטלפונים הכשרים, זאת הוועדה שעומדת מאחורי הדבר הזה, זאת הוועדה שבעצם מתעסקת עם כל התקשורת החרדית, עם כל התקשורת הסלולרית, או הקווית, הוויס בעיקר. שאלתי אותו, תן לי את החזית לשלוש שנים. כן, בדיוק עבר. לא שלוש שנים, אבל חמש שנים. בואו נראה איך זה נראה. טוב, התחלנו את זה, גם ראינו את זה בסרט, קצת את העולם הזה. אני קשה לי, אם לי, עם האור כאן, אבל אני אנסה להתמודד איכשהו. אם מישהו יכול לעזור לי, אז אני ממש יודע לו. לפחות החלק הזה. אז מאז ותמיד, כמובן, כל העולם הטכנולוגי נתפס איום, איום עצום וגדול, בעצם עלינו כחרדים. כי החרדים זה עניין של, בעצם במילים אחרות, זה גבולות. החרדים בעצם במילים אחרות, זה שוני. זה איים על השוני. מי שקצת מכיר קצת את הפילוסופיה שעומדת מאחורי העולם החרדי, זה השוני. אנחנו הולכים בשחור לבן, אנחנו לובשים כיפה כזאת או אחרת, כובע, כל אחד לפי העניין שלו. זה השוני, השוני הוא המבדיל. האינטרנט זה האיום הגדול ביותר בעצם על התפיסה הזאת. רבנים, פוסקי הדור, כולם ראו בזה דבר נורא, ובצדק. אממה, המחשב, זה כבר לא סיפור פשוט.
זה כבר מיילים, זה מכתבים, זה כבר תמונה מהדודה בלוס אנג'לס שלא ראינו אותה, ויש לה איזה חגיגה, והנה באונליין היא מראה לנו מה קורה לה שמה ביום הולדת. ולכן האינטרנט סומן כאויב גדול מאוד. תראו איזה מילים, מפחידות. איפה יוסלי? איפה יוסלי? אין יוסלי, השתמשו בו כבר. כמובן אנחנו רואים כל הזמן, כל הזמן מכל גדולי ישראל, איסורים, רואים פה את הרב עובדיה, את הרב אלישיב, את הרב אוזדר, את הרב שטיינמן. ואיך הכל התחיל? לא יודע מי פה זוכרת את הדבר הזה, אבל זה היה בשנת 2003, כשאני זיהיתי את המייל, הקמנו מותג שקוראים לו דואר, נטו מייל, דואר אלקטרוני ותו לא. מי שזוכר את הסיפור הזה, זה היה בבזק בינלאומי, שנת 2003, ככה קראנו למוצר, זה היה מוצר שהדליק את כל המגזר החרדי, אני זוכר. לא היה לי פשוט, עברתי אפילו תביעות בבתי דין על הדבר הזה. לציבור הדתי-לאומי הלכנו עם מוצר שקוראים לו מאדרינט. אגב... כן, כן, מה שאתם רואים היה בעיתונים. העיתונים, זה היה בכל מקום אפשרי. ניסינו להסביר גם מה זה. כן. המודיע, סתם כמה. המודיע, יתד, כל העיתונות החרדית. היה אישור של רבנים בזמן? היום ודאי כבר. לא, על זה. על זה היה אישור של רבנים, ואחר כך נהיה מלחמה, ועצרו את זה. סיפור מאוד מאוד מעניין, בכתובים, אפשר לראות אותו קצת באתרים. יש עליו הרבה הרבה מאוד סיפורים, בעיתון הארץ, בגלובס. והיה על זה הרבה כתבות על המוצר הזה. ופה מתחיל התהליך, בפועל. אנחנו רואים אנשי עסקים, לב לוויוב היה עמד מאחורי זה, דני רוטשילד, כמו שאנחנו רואים, מתחילים להתחיל להבין שמשהו קורה פה וצריך לעשות פה אולי גם ביזנס וגם מציאות שונה. אתם זוכרים בסרט? שהבאנו את מסיבת עיתונאים בבזק עם הרבנים, זה היה הפעם הראשונה שהרבנים ב-2007 באו ואמרו, יאללה, יוצאים מהדרך. ושוב, נהיה עצירה, אבל קמו חברות של סינון אתרים. במילים אחרות, אמרו, בסדר, בעיתונות החרדית לא נפרסם עדיין אינטרנט, אבל בוא נעבוד מתחת לקו, בעולם של BTL. ואז היו רבנים, היה מוצר לציבור הדתי-לאומי שקראו לו רימון, לציבור החרדי עם הזמן פיתחו מוצר טיפה יותר מפותח וקראו לו אתרוג, אתרוג פלוס, עבר הרבה הרבה מאוד זה. וזאת המציאות היום. בעצם היום באים ואומרים, חבר'ה, זה לצורך פרנסה. האישה עובדת בהייטק, כבר לא מורה, גם מורה, היא צריכה להוריד דברים עבור משרד החינוך. זאת אומרת, נוצרה פה מציאות שבעצם האינטרנט נהיה כלי עבודה, וממילא הוא נהיה לגיטימי, לפחות בתפיסה של כלי עבודה. בואו נראה קצת קמפיינים, איך זה נראה. אנחנו רואים פה את אתרוג, בטוח שזה הטוב ביותר. רואים פה את נתיב. ההבדל בין אתרוג לנתיב, אגב, זה בשיטות הסינון שלהם. שוב נתיב. תראו איזה, הכל בעצם כבישים, כאילו, אנחנו הגנה ואין לנו חורים. כל אחד מספר כמה הגנה שלו חזקה. זה אחד, בא להיראה או בא להימצא. אתרוג, זה אצלנו, אנחנו הטובים ביותר. קמפיינים ספקי אינטרנט. שוב, אנחנו רואים את רימון ואתרוג במשחק. קמפיין מבריק, אגב. בבית הוא מוגן. נראה מעולה. זה, אגב, קמפיין לציבור הדתי-לאומי. כן. שוב, מחזקים אותך, תקבל על עצמך קבלה טובה, תעבור לאינטרנט מסונן. זה קמפיין מאינטרנט כשר, שאגב... כן, כן. בסדר, זה כבר בתקופה האחרונה. ובואו תראו את התוצאה. מדובר על כמעט 40%, עכשיו, אגב, הנתונים האלה נתונים ברמת דיוק, לא של סקר. אחד הלקוחות שלנו זה בזק, ובזק, כמו שאתם יודעים, שולטת כמעט מונופול במגזר החרדי, 90% צבוע
במילים אחרות, כל מעטפה של בזק יודעת לזהות היום, בעצם האם אתה חרדי ברמה דימוגרפית, יודעת לזהות זה גם ברמה דימוגרפית, גם ברמת החוט. זאת אומרת שמדובר פה על 40% כמעט מהמגזר החרדי, כן, שנמצא בתוך האינטרנט. 60% מהחרדים חושבים שאינטרנט בבית לצורכי פרנסה הוא לגיטימי. 64% מהגולשים החרדים בעיתם הצעירים משתמשים בו לצורכי פרנסה כמובן. החרדים בעיקר גולשים מהנייח, כן? אבל כרבע מהצעירים שיש להם סמארטפון. לעולם, בכל הסקרים שעשינו, בכל המוניטורים שעשינו, החרדים לא הסכימו להודות בכך. בשנה האחרונה, זה מחולל השינוי. מחולל השינוי, אנחנו מזהים חרדים שמוכנים להודות שיש להם ביד סמארטפון. וכמובן, ש-60% מהחרדים מחזיקים אינטרנט מסונן. 52% מהגולשים החרדים משתמשים בסינון אתרים במחשב הנייח, ויש כאלו 25% שמשתמשים גם בסינון סלולרי. לכן אתם רואים היום קמפיינים שלמים של סמארטפונים כשרים, שזה חידוש עצום. איפה הם גולשים? אז בואו תראו. כמובן שמייל זה הדבר הכי גבוה, אבל תראו את הרשתות החברתיות. 50% מהחרדים שחקנים בתוך רשתות חברתיות. חשוב להבין את הנקודה הזאת, כי מפה אנחנו הולכים לגעת הלכה למעשה, מה קרה לכם היום בשיחה הזאת ששוחחתי איתכם? מדד על אתרי האינטרנט החרדים. יש כבר מדד לאתרים. מה הסדר גודל של כל אתר? אנחנו מדברים... כל ברמה ממקום עשירי? אה? כל ברמה מבחינת... לא, מבחינת אתרים, אתרים כאתרים, לא כרדיו. לא, תחנת רדיו ב-TGI הוא... ב-TGI הוא כמעט רדיו שלישי במדינת ישראל. כן, על אף שהוא נקרא רדיו אזורי. אבל כיכר השבת ובחדרי חרדים, מקום ראשון, אבל תראו ליד זה, אוסף של עוד 10 אתרים כמעט. ובאפליקציות, וואטסאפ, מקום שני. אני מוכן להרים את היד כאן לאט לאט, להוציא את הסולארי מכל אחד מהכיס שלו, ואנחנו נגלה כמה וואטסאפ הוא שחקן עבורנו. מה זה וואטסאפ? אבל בואו, זאת אומרת, היום אנחנו, עיקר הפיתוחים שאנחנו מפתחים היום במשרד, זה איך לייצר קמפיינים אמיתיים בתוך הוואטסאפ. כי אנחנו מזדהים שהציבור החרדי הוא שחקן אמת שם. כן. אבל תשמעו את הדבר הכי חשוב. 51% מהחרדים רכשו דבר מה באינטרנט בשנה האחרונה. והקטע הגדול, שהציבור החרדי קונה יותר אופנה באינטרנט מאשר הציבור החילוני. מטורף. באופן יחסי כמובן. אגב, יש לזה הרבה הסברים גם למה. גם מחיר, אבל מעבר למחיר, קל להם לקנות אופנה. קל להם לקנות אופנה. יש גם יותר ילדים. כן, בהחלט. בעיקר זה לבגדי ילדים, לא... נכון, אבל זה פחות השאלה. בוא נמשיך קצת הריכוז עוד טיפה. וגם החרדים מצייצים. אומנם הכתבים לא יודעים להבדיל בין ציוץ לבין פייסבוק, אבל החרדים מצייצים. 10 דפים שאסור לפספס בפייסבוק, הם מצייצים. אבל בהחלט יש טוויטר במגזר החרדי. אנחנו רואים כבר שמעבירים את ה... זה, אגב, זה בדילי. לא יודע אם אתם יודעים, אבל במשרדי פרסום הכלליים היה משבר עצום. לכן אני שמח פה היום מאוד לדבר איתכם. היה משבר עצום במשרדי פרסום הכלליים בשנתיים האחרונות. מה שמתברר שרוב התקציבאים או מנהלי הלקוחות, עד לחומסקי פיטר 90 עובדים בחצי שנה האחרונה. מאיפה הוא פרסם אותם? מאיפה בעצם הוא פיטר אותם? מהתקציבאות הקלאסית הוותיקה, שהתעסקה בעיתונות והתעסקה בטלוויזיה. ויש יותר דיגיטל. בדילי... זה מגיע למגזר החרדי, ואנחנו רואים היום שמתחילים להבין, אנחנו גם מזהים את
מלחמת כוחות בין אנשים שמתעסקים בדיגיטל במשרדים החרדים לבין אלו שמתעסקים בתקציבות הוותיקה, אבל אנחנו מתחילים לזהות שבדילי מתחילים ללמוד ולהבין, ואכן האתרים מנסים כמה שיותר... נכון, דילי דילי. דילי שווה דילי. כן. אכן, אנחנו עדיין מזהים שלא כולם מזדהים ממש בתוך האינטרנט, כמו שאנחנו רואים פה. באינטרנט? יש די שוויון. די שוויון. אני אסיים ואני מבטיח לענות לכל שאלה. 5 דקות נקדיש לשאלות, בסדר? את יכולה לזכור את השאלה עד אז? יופי. טוב, עכשיו אני אראה לכם איך בעצם המהפך חולל. מה שראיתי זה קצת נתונים. היה דיון בוועדת הרבנים, נמנעה, עד היום בזק לא מצא את עצמה מתקשרת בתוך העיתונות החרדית. מישהו שאל, הכניסו את זה ביתד והמודיע? שאלה יפה, בואו תראו. באנו ואמרנו ב-2014, אנחנו בית של פתרונות תקשורת. כבויס נגמר, הולך בנייה זיכרונו לברכה, הטלפון בבית הוא אך ורק לצורך ביטחון או לצורך ילדים קטנים שלא רוצים לתת להם סוללר, אבל בפועל בזק ביזנס מזהה מגזר שלם שיש להם מה לעשות בעולם האינטרנט. ואז אמרנו ככה, אנחנו פועלים כל הזמן למזער את הניגוד בין אינטרנט לערכי הדת, אנחנו מתקשרים את האינטרנט רק כחלק מחבילת תקשורת ולא מדברים על אינטרנט, אלא על תשתית. בואו תראו איך זה נראה. יצאנו בקפריל השקה ואמרנו בית של פתרונות תקשורת. באנו לעיתונות החרדית ואמרנו להם דבר כזה. הרי באינטרנט מסונן משתמשים. אז אם משתמשים באינטרנט מסונן, מה שנותר לנו לעשות זה איך לגרום שיקנו את התשתית מבזק ולא ממתחרים שלה, מאות. ואז אמרנו בית של פתרונות תקשורת, שימו לב מה כתוב פה. כאן כתוב, באחד מהם, במוצר הזה, שזה תשתית לצורך דואר אלקטרוני. העיתונים הבינו שמדובר בתשתית אינטרנט, אבל שיתפו פעולה. אלו מודעות ביתד נאמן. תשדירי רדיו, פשקווילים ברחובות, קמפיין דיגיטלי. תמיד, מה זה תמיד? בשנה... ברדיו בשנתיים האחרונות, גם ברדיו בכל אופן היה צריך את הלגיטימציה איכשהו. כן? קמפיין דיגיטלי, יחסי ציבור, עיתון המבשר, כן? עיתון רשמי של הציבור החרדי, כותב על הקמפיין, מנתח את הקמפיין. הרבה מאוד פעילות יחס בתוך אתרי האינטרנט, מסיבה עם כל עורכי העיתונים, ביחד עם הנהלת בזק. ולא סיימנו עם זה. באנו ואמרנו, יאללה, התחלנו, התחלנו למכור את הטאבלט. אמרנו לאנשים, יש לכם מחשב? יש לכם תשתית? אין לכם, תקנו, קבלו טאבלט. אוצר הספרים היהודי במרחק נגיעה, רשמי בתוך העיתונות החרדית. עלינו במובייל. אגב, המובייל צריך לדעת שהוא חזק מאוד במגזר החרדי, חזק מאוד במגזר הערבי, והמעניין, חזק מאוד גם במגזר ההיספני. בכל עולם המיעוטים, ככל שיש יותר המיעוטים, המיעוטים משתמשים פחות בנייח, פחות בנייח, יותר בנייד. מאוד מעניין, מבחינת איפה... כן, גם זה וגם יותר קל להם, זה כאילו שלהם אישי. זה לא בתוך הבית, זה לא פרוץ. הם מרגישים יותר בנוח לקלוש. כן, כזה שייך להם, ואף אחד לא רואה. הלאה. ועל הדרך החדרנו, כמו שאתם יודעים, בזק שנים רבות, מפתחת תדמית הפוך על הפוך, תשמרו על הלשון, ושיחקנו משחקים בתוך האינטרנט, ורדיו קול חי ביחד איתם. הפעילות הזאת היא לבד, הביאה 61,000 צפיות בתוך למשחק עצמו, כן? בשידור חי. קראו לזה ביד הלשון למשחק, ובואו תראו את התוצאות של המהלך. מה שחשוב שתבינו, מה קרה לבזק. בזק באה ואמרה,
אני מגדילה את נפח ההורדה למשתמש. שימו לב מה היה המדד לפני המהלך, מה היה היעד, ולאיפה הגענו בסוף מבחינת כמות המגה. כן? גם במגה וגם הנפח ההורדות. עמדנו ביד של מדדי הפרסום. הפרסום השמיע גם את תפיסת מותג בזק. תראו מותג בזק מה קרה לו בעקבות המהלך. עלה ל-8.3. גם כחברת תקשורת מובילה, חברה מתקדמת וחדשנית, שזו הייתה המטרה המרכזית, ומספקת את המענה הטוב ביותר למגזר החרדי. תראו את כמות החשיפות. שמנו יעד של 4 מיליון, הגענו ליעד של 15 מיליון חשיפות. גם במיני סייט וגם בבאנרים. ותראו מה קיבלנו. הכירו בזה ב... כן, אני שובדת, טוב. הכירו בזה כערך גדול מאוד, ובאמת היה על זה הרבה מאוד, הרבה מאוד כבוד על הסיפור הזה. קיבלנו על זה את פרס האפי. אני אישית, אתם יודעים, בעולם של הדילמות, תחי הדילמה, כי היהודי חרדי לבין המציאות, הרגשתי שעשיתי איזשהו משהו במעשה טוב מצד אחד, כמובן הכל בתחושות מעורבות, ואני אספר לכם את הסוף, ואז תראו שהתחושה שלי טיפה יותר שמחה. והמשכנו הלאה, אמרנו, רגע, בית של פתרונות תקשורת, כמה גרפיקאיות עובדות מהבית? כמה אנשי עסקים עובדים מתוך הבית? ענן תקשורת, מה עם גיבוי? פשוט מוצר אחרי מוצר, והמוצר האחרון זה הבית החכם, כמו שהוא נכנס הביתה, בכל העיתונות החרדית ללא יוצא מן הכלל. ברכת הבית, החכם. טוב, המצגת הזאת היא גם כן מוצא לצורכי פרנסה בלבד, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, בשורה הזה, ואני זוכר אותך, את השאלה. בזק בימים האלו יוצאת למהלך משותף עם מוצר סינון, זאת אומרת, כבר לא מוצר של תשתית, אלא מוצר של סינון בברכת כל גדולי הרבנים במדינת ישראל, זה מתחיל מרב ניסים קרליץ, גדולי הדור, רבנים, ראשי ישיבות, סוף סוף, סוף סוף, בחודש הקרוב, יושק מהלך מושלם, סינון שבאמת מתאים לכל בית חרדי, לכל בית שצריך את הדבר הזה, והצלחנו לנצח לא את בעצם את היזמים, אלא את חברת בזק, שהיא הבינה סוף סוף שהיא צריכה להקים את הסינון הזה בעצמה, ואז באמת לפתור את הרבה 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 מאוד בעיות שמתרחשים. ולכן כולי תפילה דווקא מהדבר הזה, שמלחמה של כמעט משנת 2003, אנחנו בשנת 2016, 13 שנה, נכון? 13, אני אומרת, משהו כזה, לא? אז באמת, מיוזמה שהתחילה, רואים שינוי עצום. לכם אני אומר, לכל הבנות שנמצאות פה, אני לא רואה בנים, אבל אני רואה רק בנות, אבל אפשר להעביר את המסר לכל מי שצריך. תהיו טובים בתחום הזה. כי מי שלא יהיה שם, לא יהיה לו מה לעשות בענף הפרסום החרדי. אני מעריך ש5-6 שנים מהיום, המידיה הדיגיטלית תיקח 50% מהערך של הפרסום. אנחנו בעצמנו הקמנו חברה בשם דוס דיגיטל, חברה חדשה, שההתמחות שלה היא בעצם פרסום בתוך האינטרנט, בעצם משרד פרסום האינטרנט. אני מאמין שבעוד 5-6 שנים, 50% מהיקפי הפרסום יהיו שם, ולכן תהיו ממוקדים, תהיו שם, שתבוא אחר כך הלאה להתקדם בחיים. כל אחד מהם רוצה שיווק ופרסום, אולי בצד של הלקוח, אולי בצד של של הפרסומאי, של המשרד פרסום, אבל תהיו ותבינו לעומק מה זה פרסום, מה זה ניו מדיה, לא דיברנו, זה שיחה בפני עצמה, מה זה עולם של ניו מדיה, מהו העולם הזה, כמה העולם ממוקצה, בעיקר מה שסיפרתי לכם היום, זה סיפור אחד, סיפור של אינטרנט עם מציאות אמיתית שיש בה בסוף אינטרנט בסופה. יאללה, שאלות. ברור, ברור. ומה עם
הם הפקידו את הכל בידי ועדת הרבנים, לאורך כל הדרך. הם נתנו הרבה הרבה מאוד קרדיט לוועדת הרבנים. כולל הרבי מגור. תמיד ההפניה שלהם הייתה ללכת לדבר עם הרבנים, עם ועדת הרבנים עצמה. הם לא הסכימו ממש להתעסק בכך, אבל כולם הבינו דבר אחד. אני לא מאמין, שוב אני בא ואומר, אני לא מאמין, אני מאמין שהסיפור פה, הלגיטימציה תהיה מתוך זה שזה מפורסם במודיע מחר ביתד, בעיתונות כזאת, היא זאת, היא הלגיטימציה, תהיה ועדת רבנים, כן תהיה, ותגיד מה מותר, מה אסור, אבל אף אחד לא ירצה בסוף לבוא ולעודד את כל עם ישראל וכל ילדי עם ישראל ללכת לרכוש אינטרנט. תודה רבה, בהצלחה.